חשוב לי מאוד להבהיר משהו, כן? העניין הזה, ולדעתי זה אחת מהבעיות מה הכי גדולות שיש היום. אני מסכימה איתך. שמו לימוד התורה נגד שירות בצה"ל כאילו שני דברים הפוכים. וזה לא. וזה לא נכון. ומה שאומרים שאנחנו לא רוצים ללכת לצבא כי אנחנו רוצים ללמוד תורה, מה קשור? כן. יש עולם, ה... לדוגמה, ישיבות ההסדר הש... הדתי ללמוד, כן. שלושים עולמים תורה. כן. אפשר ללמוד תורה, ואפשר ול... ללמוד תורה. היה לי תמיד עכשיו. אתה יודע, גדולי כן? התיאורטיקנים היהודים התכתבו עם המדע. כן, זה כן. אין, אבל בניין, להגיד שצבא זה התנדלות לתורה, כן. זה פשוט זה שקר, זה לא נכון. אפשר לשלב שניהם. ולהגיד שאנחנו צריכים... ل, כאילו לשלול את האפשרות להתגייס לצה"ל, כי אנחנו רוצים ללמוד תורה, אני לא מבין את זה בכלל. וכן, אין, אין שום קשר. כמה הקול שלך מייצג ציבור רחב במגזר החרדי, או שאולי קולו של הרב יוסף מייצג יותר? אני הייתי אומר, היום הקול של רב יוסף מייצג יותר. מייצג יותר, אבל אתה יכול, כן. יש לך איזושהי הערכה, זאת אומרת, בתור מי שחש את המגזר החרדי. האם כן. הקול שאתה משמיע, הדבר הזה שאתה אומר שאין שום בעיה לחבר כן. תורה ועבודה, תורה וצבא, כן. האם זה משהו שיש לו קהל רחב בציבור החרדי, שבשום כן. דבר לא נשמע? הייתי אומר עד שליש עולם החרדי. שליש מהעולם החרדי, אתה אומר, יש לו, הוא, הוא... כן. חושב כמוך? כן. זה מאוד מעורר... הוא יכול לשמוע מה שאני אומר. כן. הוא יכול לשמוע מה שאני אומר, ואומר כמו שאני אומר, אם היה לי בן שרוצה לייחד את כל החיים, להקדיש את כל החיים, שאף ורק ללימוד תורה, ויש לי בן אחד כזה, נפלא, תשב ותלמד תורה, כן? כן. והאם אפשר לעשות את זה יחד עם שיר פצל? כן, ואכן הוא עשה את זה עם שיר פצל. היה ברבנות, יש דרכים. כן.